מה זה נטילת ידיים? נטילת ידיים כולה. כן, כולה. אני בוודאי אומר את זה באירוניה. כולה תקנה דרבנן. בתורה לא כתוב ליטול ידיים. ליטול ידיים? אם אנשים היו מבינים מה זה נטילת ידיים, על נטילת ידיים ראשי תיבות עני, אם אנשים היו יודעים מה זה השפע, מה עם ראשי תיבות מלא ידינו בברכותיך, מה עם ראשי תיבות מאושר מתנות ידיך, אמר רב חסדא אנא משי, מלוך אופני מיה ויהבו לי מן שמיה מלוך אופני טיבותה. אני נוטל מלוך אופני מים, שם הרבה מים, ואני מקבל מלוך אופני טובה וברכה מן השמיים. נטילת ידיים? מרן כותב בשולחן ערוך, כל המזלזל בנטילת ידיים חייב נידוי ונעשה עני ונעיקר מן העולם. מה? דרבנן, מה לעיקר? מה? אז אתמול דיברתי על זה, ישב איזה מזרוב אחד, והוא אומר, נו, באמת, מה מפחידים, נטילת ידיים, כולה נטילת ידיים, שזה כאלה אנשים. אני מבין אותו, בהחלט. בהחלט אני מבין אותו. מי שלא מבין בחשמל, לא יכול להאמין שעם לחיצת כפתור אחד, אני יכול להדליק בניין אחד כולו של 100 קומות לחיצת כפתור אחד, הרמה אחד של כפתור שהוא מרכזי, את כל האור שבבניין. והוא לא יכול להאמין שמחיצת כפתור אחד אני יכול למחוק מדינה. הוא לא יכול להאמין, כי הוא אנאלפבית. כי הוא מנדטורי, הוא שייך לי לפני 200 שנה. הוא לא מכיר כלום. מי שמבין קצת, יודע מה לחיצה על כפתור אחת יכולה לעשות. איזה חורבן. איזה נזק. כי הוא מבין, הוא יודע מה זה פצצת אטום. הוא יודע מה זה פצצת מימן. הוא יודע מה זה, הוא מבין, פה אין לזה סכנה, זה פשוט. אבל מי שלא מבין, אומר, עזב אותך, נו, נראה לך מה זה, זה סתם, נוחצים פה וזהו. לא נוחצים וזהו. נוחצים? וזהו, אתה צודק, וזהו. זהו, זהו. זה נכון. נטילת ידיים, פעולות של העולם הזה נראית לראות לנו כקטנות. רבותיי, דעו לכם. בשמיים נגזר חלילה שהשנה היה צריך לרדת במדינת ישראל שערה בר מינן. היו שערות, אבל הקדוש ברוך הוא השקיט אותם. כמו שאני אומר הרבה פעמים, הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, כי תישא את ראש בני ישראל לפקודיהם. נשא את ראש בני ישראל, תרים להם את הראש למעלה. תן להם להסתכל כלפי מעלה שידעו מה הפעולות שלהם עושות שם למעלה בשמיים. מה הפעולה שלך עושה? מה הפעולה של מצווה קטנה? אין מצווה קטנה, כל צבא ענקית. מה ברכה עושה? מה הדלקת נרות שבת עושה לך, גברת? לך ולבעלך ולילדים, איזה שלום בית. נר משום שלום ביתו. מה עושה הקידוש בליל שבת? מה עושה שמירת השבת? מה עושה?